אפשר בנועם, מעט ריקי וקן. מה יעזור לך ומה ייתן לך הכעס? רק כלום ושום דבר. כן, הכעס מיותר. גם אם תצעק, לא ישמעו, בכעס לא ניתן לפתור שום כלום. כשכועסים, רק לכעס מקשיבים, בתוך כעס לא שומעים כלום ושום דבר. כן, הכעס מיותר. אפשר אחרת, בנועם, כל בעיה נפתרת.